Yeah. זה ירד בעריכה, תלחץ, זה ירד בעריכה. בוא'נה, הזום אוטומטי פה מטורף. כן? כן. זום או פוקוס? הפוקוס, הפוקוס האוטומטי. כל הזמן מתפקס לבד. צחי, נוחתים! נחיתה. קשה, הכנף עילית הזאת. אקשן! רגע, אתה יודע מה? איזה מכת רוח, אה? מה, הוא קיבל מכת רוח? מה קרה? לא, לא, פשוט לא יורד. תתחיל יותר מרחוק, אה? לא, נראה לי היה הפוך. בדקת מהירות הזדקרות שלו עם מטפים? אתה לא מתרחק מספיק, נראה לי. זה היה בדיקה טובה של הבולמים. תחבא משם מנוע ויאללה. מה? תחבא מנוע ותחל...
Yeah.